לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגן מיגל סמטוי ואיתי המלך. אנחנו ממשיכים בקרבות בייבלד בעונת הצ'אוזי המגניבה, והיום זה הבלד השני מהעונה הזד אקילס. חברים, אצלנו הוא קצת משופר את האמת, אוקיי, בגלל הצ'ופצ'יק הזהב הזה שזה היה רק הגיע אחר כך. יש לו שלושה מצבים, אני רוב הזמן הולך להיות על סיבולת, ככה אני אוהב את הבלד הזה יותר, שיסתובב כמו שצריך. איתי, אתה עם הוויניג ולקירי ואנחנו מתחילים את הקרב הראשון. אתה מוכן? כן. 3, 2, 1, תגיד אותה. וואו, יופי של שיגור איתי, איזה מכה חזקה, ולא התנפצתי, אני מופתע, ניצחתי את הקרב הזה. אז אני חושב שאני צריך, אז בואו פשוט נעשה קרב מחדש. כן, כן. 3, 2, 1, תתחיל אותה. או, אין מגד, או, לא, איזו מכה חדשה, חזקה איתי. חדשה. הנה, אני לקחתי את הסיבולת באמצע, אבל אני לא ממש במצב טוב לעומת הסיבולת. וניצחתי את הקרב הזה. אני חושב שהאסטרטגיה מאוד טובה להיות נגדו סיבולת, נגד הוויניג ולקירי, כי אם אני אשרוד את הניפוץ, עדיף כבר להיות על סיבולת. 3, 2, 1, תגרגר אותה. או, איזה יופי, כמה מכות. הלכה הסיבולת של איתי. מכות יפות עדיין, אבל לא מספיק בשביל להכניע את זד אקילס, שכרגע ניצח את הקרב הראשון שלו. וואו, זה באמת מעניין, אני אפילו לא זוכר את התוצאות של הקרבות האלה. האמפרור פורנאוס מאוד הגנתי, מאוד מאוד חזק, זה מעניין. אני אשאר על סיבולת כמובן. 3, 2, 1, תגל אותה. בסרט אתה הפסדת לי, אז בוא נראה איך זה יהיה עכשיו. בסרט אתה הפסדת לי. אני הבנתי, הבנתי, נכון. תראה איזה יופי. איך זה שלך יש... וואו. רק רציתי להגיד איך זה שלך יש יותר סיבולת, ואז התנפצת. אני חייב להגיד שלא קל לנפץ את אמפרור פורנאוס, כן, הוא מאוד חזק. טוב, לא נורא, הבלייד הבא שלנו יהיה הבלאדי לונגינוס, כדאי שתעבור לשמאל, אני הולך לנפץ אותו. זה בלייד שכאילו מכל הבליידים בעונה הזאת, אחד מאלה שדי מתנפצים. כן, לא בטוח, שומע, לא בטוח, איתי. יאללה, אני ממשיך על סיבולת. 3, 2, 1, אם הוא יתנפץ עכשיו, זאת אומרת שהוא חזק. לא, לא בטוח עדיין. לא, הוא חזק, אבל אנחנו נוכל לבדוק מה בלאדי לונגינוס שווה רק שיגיעו באמת תורו. תראה, הוא גונב קצת סיבולת, אין ספק. בואו נראה מי יודע להסתובב יותר על הקרקע, וזה אני. אבל בואו נראה. לא, אלה קליקים אפילו, קדימה. ולי... אגב, החברים, אתם ראיתם את הבליידים החדשים של עונה 4 של ג'יטי שהולכים לצאת? זה פשוט מדהים, יש שם איזה 5 שכבות. כבר הזמנתי ויהיה למכירה. עוד כמה שבועות. יאללה, 3, 2, 1, גלגל אותה! אתם זוכרים שביום 5 אנחנו נפגשים, חברים? באושלנד? אושיקון? שזה יוצא מחרתיים, תכלס? מגניב. פורים! אוקיי, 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 נו, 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 ניצחון נוסף לזד אקילס, טוב מאוד. יאללה, עוברים לבלייד הבא, תחזור לימין, הקרש רוקטבור עולה לקרב, גם עליו אני לא סומך יותר מדי. הוא ניצח את אמפרור פורנאוס בכמה שניות הראשונות בפיצוץ. 3, 2, 1, גלגל אותה, בוא נראה. איזה פיצוץ יפה נוסף. אפילו אתה חטפת מהבלייד? כן. עכשיו צריך להרכיב אותו מהחתיכות שהתפזרו. או, כמו שאומרים איתי, קפץ לי! יש לך סיכוי, אם תנחת עליי, שזה קשה, אבל אם תצטרך לנחות עליי... אז זה אפשרי, כי יש פה הרבה... כן? מוכן? לא. מוכן? לא. מוכן? כן. 3, 2, 1, תגלגל אותה. למה אתה מדבר בשפת הספרדי? לא יודע, מנסה, אוי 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 אוי. לא עשית על קפיצות, לא עזר לך יותר מדי. כי לא עשית על קפיצות. אוקיי, טוב, אז 1-0 בינתיים. 3, 2, 1, תגלגל אותה. אתה רוטט יפה, ואתה לא מצליח לנפץ אותי, תקשיב. כמה מכות? אני מאוד מופתע מזה, דקילס, תקשיב, הוא לא מתנפץ. אבל אנחנו יודעים שהוא יודע טכנית להתנפץ. זהו, הפסדת. באמת? מה עולה? וואו. טוב, לך תדע, איתה, לך תדע. הלוואי, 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 שאני מצליח. האוצ'ר הרקולס האהוב ביותר. עכשיו אתה תשים על התקפה או לא? אני שם סיבולת כמו שהייתי. אני גונן ממך? לא, אנחנו לאותו כיוון. 3, 2, 1, גלגל אותה. עכשיו בואו נראה אם אני צריך לנפץ אותך. לנפץ אותי? אוי, אוי. אתה אגוס קשה, אין ספק. נו באמת.
היה לי מה זה התחלה מצוינת, 5 קרבות ברצף, מה אתה הולך להרוס לי? טוב, עכשיו אני הולך לשגר את זה כמו שצריך. 3, 2, 1, תרגיל אותה. רק לא להתנפץ. זה היה שיגור נורא חזק. שיור! אולי נתנפץ אותך בכל זאת? אני מפחד להתנפץ. שמעתם את הברזלים? הא, ניצחתי אותך על סיבולת, לא יאומן. פשוט עצרתי אותך. 3, 2, 1, גלגל אותה! נחתת עליי, זה לא יהיה. או, אבל תראו איזה חזק שיגרתי. לא, לא פסיד. להמשיך את רצף הניצחונות. לא, לא היום. באמת? אוי, לא. לא באמת. הפסד ראשון. זה אקילס עצוב, עצוב ביותר. הוא בחיים להפסיד. אוקיי, בואו נראה, הריווי ופניקס. בואו לפחות נשיל ממך איזה שכבה או שתיים, מה אתה אומר? זה רק המגן. 3, 2, 1, גלגל אותה. תראה איזה ענק אתה, אבל ברגע שירד המגן עוד שתי מכות. כן, אתה תהיה ממש קטן. או שלא צריך להוריד אותו. 1-0, יאללה איתך. 3, 2, 1, גלגל אותה. אני מזכיר לך שהריווי פניקס נתן את הקרב הכי יפה שהיה לארצ'יל הרקולס, מול ארצ'יל הרקולס מכל הבליידים האחרים. הוא באמת היה כמעט באותה רמה איתו, זה בלייד נורא נורא חזק. נורא נורא שעכשיו הולך להפסיד. ניצחת. יפה. שעכשיו הוא עומד להפסיד. יפה. טוב, אוקיי, עוד הפסד, התחלנו ברצף ההפוך. שזה קצת עצוב, אבל כמו שאמרתי, באמת זה אחד הבליידים הטובים ביותר שהיו אי פעם, זה... מה אם יהיה עכשיו? 5? 5? 5? לא יהיה... זה דקי לסוף הזה. טוב! כמה קרבות? בואו תראה איזה ביסים אתה יכול לתת. אוי, זה כואב, זה כואב, זה כואב. אם הוא נושך אצבע זה ממש כואב, זה קרה. וייס לאופארד. 3, 2, 1, גלגל אותה! הביסים שלך לא שומעים כלום, אני אשבור לכם את כל השיניים! אחד אפס! אני עוד יותר כועס. 3, 2, 1, ניצחון! שלי! בינתיים לא היה מגע, איזה ניצחון. הלאופרד הקטן שלך בורח. לא, זה אתה. לזה אתה קורא נמר, או. יאללה, עוד מכה, עוד מכה, עוד מכה, עוד מכה. פיצוץ, פיצוץ! ניצחתי. יוהו! או, זה קרב שאני רוצה לראות. אתה בבאסטר מוד, יקירי. אני הכי אוהב את הבאסטר. ויש לך את הצ'יפ. אגב, יש לך צ'יפ של שיפור. אז זהו, אתה עומד להפסיד. בוא נראה. אם רק אתה צריך לנפץ אותי. 3, 2, 1, גלגל אותה. ואני שיגרתי הכי חזק שאני יכול נראה לי. אם אני אפגע בך. אתה לא פוגע בי, זה ממש לרעתך. וואו. איך שרדת את זה? כמה קליקים, כמה קליקים. בוא נגיד לך, אחת. ואתה? אפס. טוב, יש לך את הצ'יפ, את הלבל צ'יפ, אז אתה... אוקיי, לא יעזור לך עכשיו. 3, 2, 1, גלגל אותה! אני צריך לברוח ממך שתאבד סיבולת ואז לא לך כוח, למרות שהמכות שלו... וואח! יאללה, עוד פעם קרה בדיוק מה שקרה בקרב הקודם, רק שפעם הקודמת הצלחתי לחזור. טוב אותך, זה. טוב, אחד אחד, בואו נראה אם הבאסטר אקסקליוס שלך יעמוד בזה. 3, 2, 1, גלגל אותה. לא אמצע. איתי, איזה שיגור טוב יש לך היום. מעולה. יאללה. שמעתי טוב. אוי, כמעט אהבתי, והלכה לך הסיבולת, לך לישון. לך, לך, לך לישון. לילה טוב. איזה ניצחון מדהים. אני עייף תוך כמה שניות. כן, נו, אין מה לעשות, אבל הוא עדיין הרבה יותר סיבולתי מהאקסקליוס 3. כן. בוא, תתנפץ לנו. גם הוא מתנפץ, נכון? יחסית בקלות. לא הרבה, אבל כן. אוקיי, זה ההזארד קרבוס. 3, 2, 1, להגיד אותה. אף קרבוס לא דומה לסרט. אף אחד. באמת? אף אחד, של הפרק הראשון. אף אחד. רגע, היי, מה זה? לא. נמסטי. למה? אתה יודע. לא? זה הדרייבר אטומיק המעצבן הזה. יאללה. הוא טוב מדי. 3, 2, 1. הרגע אמרת שהוא מתנפץ. כן, אבל לא הצלחתי להפץ אותך, אז אתה בסיבולת דווקא לוקח אותי. שזה עצוב, כי לי יש אחלה שפיץ. שפיץ. דרייבר.
לך לישון, כלב משוגע, אוי, שלושה כלבים בראש אחד. סליחה, שלושה ראשים בכלב אחד. אוקיי, אם זה שלושה ראשים בכלב אחד, אגב, ניצחת את הקרב הזה. אז כמה כלבים זה בפועל, שלוש או אחד? שלוש. שלוש? אוקיי, שאלה. יש טוסיק אחד? אני שואל. יש טוסיק אחד? יש ככה, אחד, שתיים, שלוש. לא, יש טוסיק אחד, נכון? שתיים. אז שני טוסיקים? איך שני טוסיקים? יש אחד, שתיים. איזה טוסיק אחראי על איזה אוכל? של איזה ראש? בדיוק על זה אני מדבר. טוב, יאללה, וואי, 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 גייט פאפני. תראו איזה מגניב. שלוש, שתיים, אחד. טוב, זה יהיה עד הסוף, אתה תנצח את הסיפור. מריח ניצחון. תראו איזה גייט פאפני יפה, נכון? תכלס, תראו איזה רחב, ענק. ירוק. באמת אחד הבלידים היפים. עצב אהוב עליי. כן, אף פעם לא הבנתי את הקטע הזה, איתי. ניצחת 1-0, יאללה קו נוסף. איזה שאתה אוהב ירוק, אצל אף אחד במשפחה לא אוהב ירוק. נו, זה לא תמיד צריך להיות. זה לא גנטי, אתה אומר? מגניב, לא, לא. זה לא צריך להיות תמיד. טוב, 3, 2, 1, גלגל אותך. אני קודם אהבתי. זה שלך. אני קודם אהבתי. זה שלך. אני קודם אהבתי. אתה מתחמור. אני קודם אהבתי ואז בום. החיים שלך קשים. אבל אני אהבתי. אהבת במעבר, זה הבאסה בלהיות בלייד ענק. מה אני אגיד לך? זה הבאסה. בבליידים גדולים, הרבה פעמים כשהם עפים החוצה, הם יכולים להתנפץ, והקטנים פחות. או, דד היידיס. טוב, עכשיו זה הולך להיות ממש ממש קשה. זו פעם ראשונה שאני מעביר את הבלייד שלי להגנה. זה התקפתי. נכון, אז אני עושה צעד נכון, אני מקווה. 3, 2, 1. גלגל הגנה! הגנה חזקה מדי. אוי, הלכה הסיבולת, אבל כל עוד אני מתחמק ממך זה לא רע. אני חושב שהסיבולת שלי עדיין יותר טוב. איזה מכות, יא חתיכת מעצבן. אוי, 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 אוי. ניצחון בסיבולת? עשית לי בית ספר. טוב, אני חוזר לסיבולת. יא, 1-0 לטובתך. פשוט כואב. Dead Hades חזק בטירוף. אחד המפחידים. 3, 2, 1. איך זה יהיה ארט של הרקולס? כי ארט של הרקולס כבר היה נגדו. היה, לא, ארט של הרקולס ניצח אותו בקלות. יאללה, ממשיכים. 3, 2, 1. גלגל אותה! מה קטור? וואו, וואו, זה... תקשיב, ראית את זה? אני חושב שהיום זה הקרבות הכי יפים שהיו לנו עד עכשיו. ניצחון מוחץ. הוא לא מוחץ, מותק זה לא נקרא ניצחון מוחץ. נקרא ניצחון על הקסקס. זוכר שהיה לנו 5 פעמים ברצף פיצוץ אותו הדבר? היה. צ'ו זי. הגענו לצ'ו זי. קרי. עד עכשיו לא הצלחת לפתוח אותם. עד הפעם לא הצלחת לפתוח את הצ'ופצ'יקים. 3, 2, 1. גלגל אותה. זה המוח הכי חזק שלנו. בואו נראה אם אני אצליח אחר כך סתם בשביל היופי לפתוח את הצ'ופצ'יקים. כרגע אין מגע בכלל. הקטע שמעניין זה הקרב הבא, לא הבא, סליחה, בהמשך, זד אקילס נגד צ'וזי אקילס, הווינינג ולקרי, איזה ווינינג ולקרי, צ'וזי ולקרי, לקח כרגע את הזד אקילס הרגיל, יפה מאוד, והדרייבר שלך, תקשיב, הייתה לקליק האחרון, והדרייבר שלך נשחק לאט לאט, כמו שהוא אמור, תשאר את הבלייד שלי, תודה. סליחה. 3, 2, 1, גלגל אותה, וואו! שוב, וואו. כל החלקים שלי נשארו משלך. זה לא עוזר כל כך. זה נחשב כאילו צוחן שלי. חמוד. זה נחשב כאילו צוחן שלי. לא, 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 אתה עדיין מוביל באחד, זה בסדר. 3, 2, 1, גלגל אותה. וואו, תמות. מי אמרת שימות, אתה? לא שמעתי. אוי, לא, אני כבר מת שם. אתה? כן. כן, זה אתה. טוב, נו. אתה הולך להפתיע או משהו? טיפונן, לא? זה אתה כאילו? לא? דיברת עליי. אגב, איתי, בוא תראה, סתם בשביל היופי. נכון, הכל סגור אצלך? תסתכל עכשיו. אני עם עצמי. תראה איך אני פותח את כל הדברים. 3, 2, 1. גלגל אותה! או, רואה? אני לא יכול לשגר על 1,000, אני יכול בערך. השיא שלי זה 900. תראו, כל 3 נפתחו, אה? השיא שלי זה 900. טוב, לא נורא, אין לך עוד הזדמנות. יש רק אחד עם צ'ופצ'יק ושלושה שנפתחים. יש לנו עכשיו את הצ'וזי ספריגן, גם לא יש את המנגנון. הקרב הבא יהיה מצחיק. אני עכשיו אשגר הכי חזק שלי.
בהצלחה חמודי. 3, 2, 1, אלף ומעלה זה כבר פותח. לא, זה לא נפתח. אני בדרך כלל מצליח לפתוח, אבל אל תשכח שאני בן אדם גדול וחזק, כן. עדיין 1-0 לטובתך, יאללה, פתאום את צ'וזי? כאילו לוקים את כולם. הייתי על הקליק האחרון, אתה לא מאמין. 3, 2, 1, נגל אותו! הקרב הבא יהיה מצחיק. טוב, חכה לקרב הבא, בוא נראה, תנצח את הקרב הזה קודם. הקרב הבא יהיה גם מצחיק. אוי אוי. תקשיב, למה? למה אני ככה הייתי טוב בהתחלה, נגיד הבלדים ברמה שלי, פתאום צ'וזי? התחילו... כן. ולא הצלחת לפתוח את הצ'ופצ'יקים לצערי. טוב, יאללה, אנחנו עולים עם האורב איגלס. לך תדבק לך, טוב? חייבים בצד, כי אתה הסיבולת. צד ואתה. 3, 2, 1, גלגל אותה. יאללה. אתה דבוק? לא טוב. עד כמה אתה חזק? אני ממליץ לך לשגר אותו ממש מלמעלה. כן, כן, אבל אתה עכשיו. אם אני אדבק עליך... אתה שומע את המתכות? מדהים הסאונד. זה ממש בליידים שמצליחים לתת מכה עם ה... עם השכבת המתכת. 3, 2, 1, גלגל אותה, או! יפה מאוד איתי, ככה עושים את זה. אז מה, רגע, ניצחת? כן. אתה מבין כמה חשוב לשגר את הבלייד הזה בדיוק מלמעלה? כן, ואז הוא ישר ו... ואז, תקשיב, כשהתאגשתי בך, שנינו יכולנו לעוף, נכון? מה שקרה שרק אני אהבתי, קטע היית דבוק. זה היתרון שלך. זה חרוץ. או, קרב הדרבי. זה מה שרצית להגיד. כן, יופי. צ'וזי אקילס נגד... זד, אקילס. 3, 2, 1, ניצחתי! אין לי סיבולת, על מה אני? גם אני מתנדד בצורה זויה קצת. מה אתה עושה? מגע היה כבר, אמנם טיפונת, אבל היה. אני אוהב סיבולת יותר. נו, מה יהיה? לא יודע. הוא תמיד התרחק מזה. זה מצחיק, אני חייב לזה. מה זה? היה מגע... הנה, או... יאה! איתה העלה את הגובה של הבלייד שלו. בוא נראה אם זה יעזור לו. כדאי. מוכן? 3, 2, 1, גלגל אותו! הורדתי! תן לו! בעצם הורדת, נכון. איזה לוזר. איזה אח... להוריד זה התקפה יותר. איזה אח רע אתה. אח קטן, זה לא מביא... זה כל כך צודק לגבי מה שאמרת. אחרי 5 ניצחונות ברצף, אנחנו בתוצאה כמעט שווה. אתה אמרת את זה, יהיה מצחיק אם אני אתחיל להפסיד ברצף, אז הנה, תסתכל על התוצאה, תגיד אותה עדיין, נגיד אותה בסוף, אבל זה פשוט עצוב איתי. עכשיו אנחנו מדברים על ה-Air Night. ההשתפרות? זה לא ממש השתפרות, אבל אני קורא לזה מקסימוס גבודו החדש. מוכן? 3, 2, 1, סיבולת! אוקיי. לא, זה ענק אתה. כן, אבל איך פתאום עצרת? אני כזה... כזה, זהו, זה נגמר, אז בוא נעצור. טוב, קו אחרון לפני קו הבונוס, קו מפחיד ביותר נגד ה-Dead Phoenix. אם אתה תנצח, זה יהיה קרב קובע. 3, 2, 1, חמוץ. כל מה שיכל לעוף מהזירה חוץ מהבסיס של הפניקס, זה עצור. כן, אתה רוצה להלביש את זה באוויר? רגע, איפה החתיכות שלי? אל תפריע. זה המתכת שלי שם? תודה. אומי גאד. אתה מת. טוב, נשאר הקרב בונוס שאותו אני כן מתכוון לנצח. מי שעולה לקרב זה האלוף המחודש, המטריוס, שדו המטריוס לצורך העניין. אתה משוגע לגמרי, רק שתדע, הבלייד הזה. כן. 3, 2, 1, גלגל אותה. מגומי, אז זה קצת מתאבק. וניפוץ. שיאללה, רגע, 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 הנה, אז טוב, חבר'ה. זה פשוט עצוב. רק חולמים עם הצעה. התוצאה פשוט עגומה ברמות. וואו. זאת אומרת, אוקיי, מתוך 19 קרבות חברים, ניצחתי ב-8. כאשר רוב הקרבות שהיו בהתחלה היו ניצחונות, כי הוא התמודד... מה אתה רוצה להגיד? תגיד. איזה לוזר. אוקיי, איתי פה... נהנה ביותר. היי, זה לוזר. איך ידעת, אתה שלא מכיר אותך. טוב, אז מה שאני רוצה להגיד, שהבלייד הזה התחיל מצוין. זאת אומרת, הוא טוב מאוד נגד ההתחלה של העונה השלישית. הוא גם היה טוב מאוד נגד בליידים של עונה 2, אבל הוא לא מסוגל להתמודד עם הבליידים החדשים של עונה 3. כל הצ'וזי הרחבים והגדולים האלה פשוט מפרקים אותו.
המאמץ שהוא עשה זה מאמץ אדיר, אני חושב שהקרבות היו ממש מעניינים היום, נכון? היה צחוקים, הקרבות לא ירוקים מדי, זה לא היה מייגיע. ואני אישית מאוד נהניתי מהקרבות האלה. אז זה דקילס. מפתיע. כן, בלייד של אייגר, וזהו, אין לי מה להגיד, יש לו גם אחלה תוספת, וזה נורא נורא חמוד. אז חברים, צפו לי אם הייתם לוקחים את הבלייד הזה לקרב, צפו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו לייק! תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, אל תשכחו לבוא מחרתיים למפגש הצופים שלנו באושיקון, שזה באושלן כפר סבא, בשעה 4-6 חברים. אז תודה שהייתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא. ביי!